לכם, רשימת יש עתיד תמכה, חשבה וחושבת שהמבצע היה מוצדק, נכון, והמכה הייתה מכה הולמת. ישנו ויכוח, וישנו ויכוח מר, והוויכוח הזה, גבירותיי ורבותיי, עוד יימשך. אם הפסקת האש הייתה בזמן, אם הייתה נחוצה או לא נחוצה פעילות קרקעית, ואני לא יכול לספק לכם תשובות מוסמכות, מכיוון שלא הייתי במעגל מקבלי ההחלטות, אני יכול להתייחס לזה כאזרח שיש לו רקע ביטחוני. אני רוצה לומר לכם שהבעיה, או אחת הבעיות העיקריות, היא שאנחנו נהיה צפויים בקצב הזה, או בצורה שממשלת ישראל מתנהלת לסבבים נוספים. אני מקווה שאני אתבטא עבורי, עבורכם, עבור כל תושבי מדינת ישראל. אבל באיזשהו מקום מה קרה? אותה ממשלה שבחיר דובריה בנושא הזה הוא ידידנו שר החוץ ליברמן, שטוענת שאין לנו פרטנר ושאסור לדבר עם הפלסטינאים, ויש לו גם נימוקים, וזו מדינה דמוקרטית, כל אחד יכול להביע את דעתו. בסופו של דבר, איזה אלטרנטיבה הוא מציע לנו? להמשיך לשבת על חרבינו? להמשיך לשבת במרחבים המוגנים שאותה ממשלה שיצאה למבצע רק לפני כחודשיים או כחודש החליטה למגן עוד 4 או עוד 8 קילומטר מתוך מה שלא מוגן, אחרי שנפלו אין ספור פצצות ורקטות, ואנחנו נוטים באיזשהו מקום גם לשכוח שטיל נורא לאוטובוס של תלמידים נהרג תלמיד. ואנחנו יצאנו למבצע עמוד ענן לאחר שנורא טיל נ"ט לעבר ג'יפ צהלי ונפצע קשה קצין צה"ל. אז קודם כל העיתוי היה עיתוי נכון, והעיתוי הוא עיתוי מוצדק, ויש לנו אויב מר, נורא ואכזרי שיושב כמה קילומטרים מפה. ואנחנו לא נגיע עם האויב הזה, לפחות לפי דעתי, בדור הזה, להסכמה אידיאולוגית. אבל אנחנו יכולים להגיע להסכמה טקטית, שלצד השני יהיה כדאי לכבד אותה. כי אחת מהסיבות שיצאנו למבצע עמוד ענן היא העובדה שהחמאס, כמי ששולט לצערנו היום ברצועת עזה, איבד את השליטה על ארגוני הטרור שנמצאים בתוכו. הוא איבד את השליטה על הג'יהאד האסלאמי, הוא איבד את השליטה על הסלפים, הוא איבד את השליטה על ועדות ההתנגדות. הם שביצעו את הפיגועים. לחמאס עצמו, ואני אחרון הסנגורים שהגן עליו כאן, לא היה מעוניין בסבל הזה. אבל בגלל אובדן השליטה, היינו צריכים לצאת למבצע, נתנו להם מכה קשה, מכה אנושה, ולפי עניות דעתי, יצאנו בזמן מכיוון שפעולה קרקעית לא הייתה משפרת את מצבנו. מה שמביא אותי לנושא הביטחוני, או לנושא של הצורך במשא ומתן מדיני. פשוט כי אין לנו אלטרנטיבה אחרת. אני לא אסנגר כאן על הפלסטינאים, אני יכול ערב שלם לספר לכם על פשעיהם, על העובדה שהם לא שוקלים את השקל הציוני, על העובדה שהם לא יהפכו להיות אוהבי ישראל. אבל שתי מדינות לשני עמים, הפרדה היא פשוט צורך אסטרטגי שמדינת ישראל צריכה ליזום אותו, ואנחנו המדינה החזקה ביותר, אנחנו המדינה הדמוקרטית היחידה באזור, ואנחנו צריכים ליזום את זה. ואני מוכרח לומר לכם מתוך ידיעה אישית, שלפחות ברשות הפלסטינית אנחנו גם יכולים למצוא את הפרטנרים. זה לא הולך להיות סיפור קל, זה לא הולך להיות סיפור קצר. יכול להיות שמי שיהנה מזה, אולי אפילו לא נכדינו, אולי אפילו נינינו, וגם פה יש לי ספק. אבל אם לא נתחיל, לא תהיה אלטרנטיבה אחרת, ואנחנו נשב על חרבינו. זו הערה אחת. ההערה השנייה,